בכל זאת תלוי בי. זה יותר אבל... תעצרו, תעצרו. מה? זה גם אני אפשר. רוחנית גם. מה בכל זאת תלוי בי? אומרים, הכל תלוי בך. תלוי באף? תלוי באף? כן. האם תביני ש... את האחד או לא, זה תלוי בך. זאת אומרת, אם תגידי לעצמך את האמת, כן או לא, זה תלוי בך. אם אני אגיד לעצמי את האמת? עכשיו, לא משנה מה קורה לך. תלוי בך, האם תגידי לעצמך את האמת, שמה שאת מבינה זה רק אפשרי או לא, זה תלוי בך. למה זה עוזר? שאם את מבינה שזה אפשרי, אז את יוצאת מהטוב והרע. את שואלת את עצמך בסוף השיחה, מה תלוי בי? מה אני עושה? תשובה, לברר את האמת. האם מה שאני חושבת, האם מחויב שזה נכון? כן או לא. יש לך דברים שאת חושבת שהם נכונים? אני אשאל אותך. יש דברים שאת מאמינה שהם נכונים? יש דברים שאת מאמינה שהם נכונים? נגיד שלא. נגיד שלא. יש דברים שאת חושבת שהם נכונים? בטוח. עכשיו את נכנסת הביתה. את רואה את הדלת. את בטוחה שנכנסים מהדלת? בטוח לך, נכון? כן. אז לא, אתה נכנסים מהדלת, לא? את בטוחה שזה הבית שלך ולא של השכנים, נכון? כן. את בטוחה שאת גרה פה. כן. את בטוחה שאין מאחור האריה שיקפוץ עלייך, נכון? אבל האמת היא שעם ההבנה הזאת אני כבר לא בטוחה בכלום. נכון. נכון, נכון. לא, באמת. אבל זאת החוויה. אבל זאת החוויה, כי אם את לא בטוחה בכלום, אז אני מסביר לך, כי אם את לא בטוחה בכלום, אז את בעצם חווה את המציאות לפני שהיא הייתה נפרדת. תסתכלי. כרגע נגיד את יוצאת מהדלת. נגיד שאת פותחת את הדלת של הבית. עכשיו, את מניחה שאין אריה שיקפוץ עלייך, נכון? עכשיו, לפני בריאת העולם, בואי נגיד נוריד את כל התמות, נגיד ניקח את כל העולם ונשמיד אותו, נוריד את כל הצורות. האם מהצד שלפני בריאת העולם, האם מאחורי הדלת, האם יש שם אריה או אין שם אריה? שתיהם נכונים. מהצד שלפני בריאת העולם, מהצד של הפוטנציאל של המציאות, ומהצד שלפני הפוטנציאל, אין הבדל בין יש אריה לאין אריה. כאילו, אם עכשיו אני שואל את אלוהים, נגיד דוגמה, אתן לך דוגמה. נגיד שאת נכנסת הביתה בשעה 12:00. 12:00, פתחת את הדלת, בסדר? נגיד שעכשיו השעה 12:59. לא, סליחה, 12:00. נגיד שעכשיו 12:00, ואני שואל את אלוהים, את המציאות, תגיד לי שהיא תפתח את הדלת, יהיה שם אריה או לא יהיה שם אריה? הוא אומר, עוד לא החלטתי, חכה, לשעה 12:00, אני אחליט. עכשיו, מצד הפוטנציאל של המציאות, יכול להיות אריה, ויכול לא להיות אריה. עכשיו, כשאת פותחת, את רואה שאין אריה. אבל אם, עכשיו, אבל אם את בטוחה במשהו, אז את נמצאת אחרי הבריאה, את נמצאת אחרי הצמצום, אחרי שכבר הוחלט. אבל אם את אומרת, מי אמר, אולי יש מה אני לא רואה, אולי מה שאני רואה איננו, היש בה אין אלה. השנייה, השנייה ממש, על פית השנייה. זו שאלה שאת שואלת עצמך בלב. כן, בלב. אני רואה שולחן, אולי אין. לא יודעת. אוקיי, אז יש לך שתי פרספקטיבות, גם אני לא יודעת. כמו שאמרת על ה-12 ודקה, זאת אומרת... כן, בשבריר השנייה, כן, זה לא דקה לפני. זה לא דקה אפילו. על פית הרגע, ברגע הקודם, תקשיבי, את רואה פה משהו? בעוד רגע, לא מחויב שהוא יהיה פה. הוא יכול להיות פה, יכול לא להיות פה. כל דבר, את רואה את הבית הזה, בעוד רגע, צ'אק, אין בית. יכול להיות בשנייה, כולנו אין. לא, נגמר. המפץ הגדול, כמה זמן אתה יכול לקרות? שנייה, נכון? יכול להיות בשנייה, הכל נעלם. אז תמיד מי זה תלוי. עכשיו, אם בן אדם בטוח במשהו, אז הוא נמצא אחרי הבריאה, הוא נמצא אחרי הצמצום, אחרי הנפרדות, אז יש לו טוב, יש לו רע, רוצה, לא רוצה כל השיפור. אבל אני אומר, אבל רגע, זה מחויב שזה ככה? לא יודע. אז בעצם איזה חוויה עברת? לחוויה שלפני הבריאה. אם את נמצאת לפני בריאת העולם, תחשבי שעכשיו, אתן לך דוגמה. נגיד שיש לך דירה, שאת נכנסת אליה, חדר, ואת צריכה לסדר אותו, ואת יודעת שנגיד את צריכה להכניס את תוכו ארון. נגיד, אומרים לך, את תשימי את הארון שם, נגיד שאת עוד לא יודעת. אם את עוד לא יודעת, אז אומרים לך, תגיד לי, יש שם ארון? יש שם ארון? את אומרת, לא יודעת, יכול להיות שיהיה, יכול להיות שלא יהיה. כאילו, אין אצלך הבדל בין יש ארון לאין ארון, כי יכול להיות שיש, יכול להיות שאין. זאת אומרת, כשאתה מטיל ספק ביש ובאין, החוויה הכי בסיסית זה היש ובאין. אם אתה מטיל ספק ביש ובאין, מאיפה עברת? ללפני יש בהם, לאחד. כן, לא מוגדר. אז אתה בא לא מוגדר. וככל שאתה נכנס לתוך זה יותר, אז אתה כבר קולט שהם משלימים אחד את השני.
כי רבי נחמן, אה? מה זאת אומרת משלימים אחד את השני? שאתה יכול להיות גם פה וגם פה וגם פה. תראה, מה האמת? שיש פה שולחן או שאין פה שולחן? האמת היא שאנחנו רואים פה שולחן, אבל בו זמנית האמת היא שאנחנו לא יודעים אם יש פה שולחן או פה שולחן. וזאת האמת, נכון? האמת היא שיש נפרדות, והאמת היא שאנחנו לא יודעים אם בטוח יש נפרדות. זאת אומרת, האמת היא שהאחדות והנפרדות הם אחד. האמת היא שאני לא יודע מה יש פה, זה נקרא אחדות. האמת היא שאני יודע מה יש פה, זה נקרא נפרדות. ומה האמת? האמת היא שאתה גם בנפרדות וגם באחדות בו זמנית. אתה תמיד בטוח במשהו, ואתה תמיד לא באמת בטוח בשום דבר באופן מוחלט. זה נקרא שהאחדות והנפרדות הם אחד. אחד, הכוונה אתה תמיד נמצא לשניהם. כשאתה ממש רוצה משהו, אתה בו זמנית יודע את האמת, שאתה לא בטוח שזה טוב, אתה לא בטוח שזה קיים, אתה לא בטוח שזה קורה, ואתה גם בטוח שזה קורה. כאילו, במינונים שונים, אבל זה תמיד קורה, זה תמיד שניהם נמצאים. מה רצית להגיד? אני קצת תרגלתי את זה שזה אפשרי ומחויים, אני נכנסתי בפחד מאוד חזק. כאילו, פתאום עלו לי סרטים לא טובים. שהכל יכול לקרות. אולי זה קורה כבר עכשיו טוב. אולי, כן. ואז פתאום חשבתי שאולי בגלל שאני חושבת, בגלל שאני לא רוצה שיקרה משהו, אז אולי זה עוצר, אבל זה לא נכון. אבל כאילו... תסתכלו מה היא אומרת. היא אומרת שכשהיא בדקה את המחויב האפשרי, באו לה מלא חרדות. אולי יקרה לי ככה, אולי יקרה לי ככה. עכשיו, אבל כשאת אומרת חרדות, זה עדיין אומר שאת מניחה שזה רע. כי אני ראיתי שאני רואה את העולם קיים, כי אני לא רוצה שהמציאות תשתנה. אז תשאלי, האם אני באמת לא רוצה שהמציאות תשתנה, נגיד, אם עולה חרדה... כל מה שאני בא להגיד, תלכי עם זה עד הסוף. כל דבר שאת מפחדת, במי אמר שזה רע? זה מחויב שזה רע? זה אפשרי שזה רע? גם את הנושא הזה, את הנושא הזה, הבנתי.